שלום וברכה, ברוכים הבאים למושב השני של הבוקר, לכנס לזכרו של גרשום שלום, במלאות 40 שנה לפטירתו. אני חושבת שאני אפתח בציטוט של משפט שהוא אמר ב-1925 בהרצאת הפתיחה של המכון למדעי היהדות, שהוא נשא בהרצאה המפורסמת, האם רבי משה דלאון חיבר את חקר הזוהר, הוא אמר כך, קבלה, איזה נושא מוזר ומקצוע מופלא, אולם לפקולטה כזו שהיא בעצם, אולם לפקולטה כזו, הפקולטה למדעי הרוח, שהיא בעצם מעין אקדמיה למחקר, הרי הוא מתאים להפליא. הביטוי הזה, קבלה, איזה נושא מוזר ומקצוע מופלא, ב-1925, היה מדויק לגמרי, בשום מקום אחר בעולם לא לימדו בשום אקדמיה קבלה. זה היה מוזר וזה היה מופלא, אבל אם אנחנו שואלים את עצמנו, איך התחולל הפלא הזה, או מה מקורה של הזרות, כדאי לנו להיזכר שאחד הדברים הגדולים שעשו חכמים אחרי חורבן המקדש, הם פילסו שני נתיבים, לאחד קוראים הלכה ולאחד קוראים אגדה. כולם מכירים אותם, אני לא ארחיב. אני רק רוצה להגיד שהקבלה היא ביטה של האגדה, כלומר החירות, לדמיין, לספר, לשורר, לספר מחדש את מה שיודעים, הייתה מעוגנת בראשית המסורת של האלף הראשון לספירה, שזה מאוד מעניין, משום שלא היו עלינו מגבלות, וזה חשוב יותר מאשר לכל עם אחר, כי כאשר אנחנו היינו בגלות, החופש היחיד שהיה לנו, היה חופש ללמוד, ללמד, לכתוב, לשורר, לפרש, לדמיין, לא היו גבולות לחירות המחשבה. כל דבר אחר היה מוגבל עד אימה, אבל לחירות המחשבה, חירות הקריאה וחירות הכתיבה לא היו גבולות. המקובלים, בין אם הם מתחילים בסוף האלף הראשון ובין אם הם מתחילים בראשית האלף השני, לקחו את החירות הזו עד למקסימום האפשרי. הם בנו עולמות, הם בנו עולמות נסתרים, הם גילו עולמות עליונים, הם לקחו חומרים מהמסורות הכתובות, והביטוי שספר הזוהר מגדיר בו את עצמו, דברים חדשים עתיקים, הוא יפה להפליא, משום שהוא אכן לוקח את חוטי השתי ממסורות קודמות, ואורג עליהם חוטי ערב חדשים, תערובת של ציטוטים, מסורות, פירושים, סיפורים, דמיונות, חזונות, הכל אפשרי. הקסם הוא שהספר הזה, שמותר לקרוא לו ספר הספרים, בהקשר שהוא הנביע אין ספור ספרים אחרים, פירושי זוהר, חיקויי זוהר, מחקרי זוהר, לאורך כמעט 1,000 שנה. כאשר שלום עלה לירושלים לפני 100 שנה, ב-1923, הוא היה בחור צעיר, הוא היה בן 26. הוא בא עם מאות ספרי קבלה באמתחתו, והוא התחיל את דרכו בכתלוג בספרייה, בראשיתה של הספרייה הלאומית, כלומר בניסיון להעמיד עובדות כרונולוגיות לגבי הספרים המודפסים שהיו בנמצא הן בספרייה באוסף חזנוביץ' והן באוסף הפרטי שלו. הוא התחיל בעשיית סדר בעולם שאין בו סדר, משום שהדבר שמאפיין את הקבלה, הוא שאין לה גבולות, היא איננה חייבת במראה מקום, היא איננה חייבת בציטוט, היא איננה חייבת במסגרת סיפורית מסוימת. מקובל הוא אדם שרשאי לצרף כל דמיון לכל חזון, לכל פירוש, לכל שפה, לכל ממצא כתוב ולכל ממצא דמיוני. מותר לו לתאר את חלומותיו, מותר לו לתאר חזיונות, מותר לו לספר מסורות שהוא קיבל בעל פה או בכתב, אין גבולות לקבלה. לכן כששולם אמר קבלה, איזה נושא מוזר ומקצוע מופלא, הוא צודק לגמרי. הפלא הוא שהנה כשהוא התחיל ב-1925, להיות המלומד היחיד בעולם שמלמד בפקולטה שרק התחילה, מקצוע שקוראים לו קבלה, הוא לא האמין שמאה שנה לאחר מכן יהיו מאות ספרים ואלפי מאמרים על כל עמוד מספר הזוהר, על כל ספר בספרייה הקבלית. היום אנחנו זכינו בזכות לשמוע במושב הזה, במושב השני, 3 הרצאות, כל אחת עוסקת בתחום אחר בספר הזוהר,
אבל הדבר הנפלא הוא שהדוברים הם בני דורות שונים. הדור של שלום הוא הדור הראשון. הדור של תלמידיו של גרשום שלום, שהיה אוטישבי, אפרים גוטליב, רבקה שץ, כולם עליהם השלום, ועוד רבים אחרים. אנחנו, אלה שדיברנו אתמול והיום, משה אידל, יהודה ליבס, אנוכי, אנחנו תלמידים של תלמידיו של פרופסור שלום, והיום אנחנו שומעים את תלמידי תלמידינו ותלמידי תלמידי תלמידינו. כלומר, במשך 100 שנים שחלפו, יש לנו 5 דורות של חוקרים. הדובר הראשון הוא דוקטור יונתן בן ארוש, בן ארוש שידבר על סוד קן ציפור, קריאה בדרשות מן הזוהר לאור פרשנות מקרא נוצרי. אני רק רוצה לומר שדוקטור יונתן בן ארוש הוא חוקר נלווה בחוג למחשבת ישראל באוניברסיטה העברית. יונתן היה בשנה האחרונה עמית סטאר במכון ללימודי היהדות בהרווארד, וספרו סבא וינוקה, האל, הבן והמשיח בסיפורי הזוהר, ראה אור בהוצאת מגנס, במהדורה ביקורתית מוערת לסיפור הינוקה הנדפס בזוהר בלה, יצא לאור בהוצאת כרוב. יונתן הוא מחבר פורה, בקרוב תראה אור בהוצאת מגנס, מהדורה של ספר גן המלך, פירושי זוהר לרב נפתלי הרצבחרך, שהכין יחד עם מורו פרופסור יהודה ליבס. יונתן מתמחה בפואטיקה, במיתוס ובהמשכיות, בקבלת ימי הביניים ובראשית העת החדשה ועד למחשבה השבתאית, ובימים אלה הוא משלים ספר שיראה אור באנגלית על תגובות הקבלה בקסטיליה לנצרות, ובעיקר לפרשנות המקרא הנוצרית, ובזה, בדיוק בנושא הזה, תעסוק הרצאתו, סוד קן ציפור, קריאה בדרשות מן הזוהר לאור פרשנות מקרא נוצרית. יונתן, בבקשה. תודה רבה. שלום לכולם. אני רק צריך לוודא שאני מסוגל לשתף את המסך, אז רק נראה שהכל עובד. אוקיי. כן, רואים? רואים. יופי. שלום לכולם. הגנה הגדל למסך מלא. מה? אוקיי. אתה יכול להגדיל למסך מלא? אנא הגדל את המצגת למסך מלא, תודה. הגדלתי, רגע. זה אצלי על המסך נראה במסך מלא, רגע. תעשה סטופ שייר ותשתף שוב ותעלה ישר. סטופ שייר, ועכשיו... נכון. יופי, סליחה על התקלה. בסדר, כולם רואים? כן. מצוין, תודה רבה. תודה. שלום לכולם, תודה לצבי על ההזמנה להרצות כאן היום, זה באמת הזדמנות נפלאה להיפגש, ואני מלא, בטח כמו כולנו, תקווה וציפייה שנזכה גם להיפגש בקרוב בגופה, ולא רק דרך מסך המחשב. בהרצאתי היום אציג פרק מתוך מחקר חדש עליו אני שוקד בשנים האחרונות, העוסק בבחינת התגובות השונות לנצרות, כפי שמשתקפות בדרשות מקובלי קסטיליה, ובייחוד בספרות הזוהר. בין היתר אני גם בוחן כמה דוגמאות לאופן שבו מגיבים המקובלים לפרשנות המקרא הנוצרית. בהקשר לאירוע מרכזי שבגינו אנו מתכנסים, ציון 40 שנה לפטירתו של פרופסור גרשום שולם, יש לציין כי במחקריו שולם כמעט ולא עסק ביחס שבין הקבלה לנצרות. כידוע שולם הקדיש מחקר רב לקשרים האפשריים שבין הקבלה התיאוסופית לבין התורות הגנוסטיות, אולם כמעט ונמנע מכל עיסוק הנוגע לנצרות. למעט התייחסויות בודדות בעניין הקבלה הנוצרית. עניין זה מעורר כמובן מחשבות על הסיבות להימנעות זו, וישנם אף חוקרים שעסקו בשאלה זו, אך במסגרת הרצאה זו לא אוכל לצערי להרחיב על כך. התרומה החשובה ביותר ביחס שבין הנצרות לקבלה התיאוסופית ובעיקר לזוהר, ניתן למצוא במאמר פורץ הדרך של יהודה ליבס, השפעות נוצריות על ספר הזוהר. נוסף אליו, ישנם חוקרים רבים שעסקו בסוגיות שונות הנוגעות ליחס שבין הקבלה והנצרות, ובהם, ולא אמנה את כולם מקוצר הזמן, יצחק בר, משה אידל, אליוט מורסון, ארט גרין, דניאל אברהם, חביבה פדיה, יהודית וייס, אבישי בר אשר, רות קרא איבנו, ולאחרונה גם עודד ישראלי. עם זאת, עד היום לא נעשה ניסיון מקיף לבחון את האפשרות, כי ברקע דרשות רבות
בזוהר, ובעצם מקובלי קסטיליה, כדוגמת רבי משה דה ליאון, והמקובל המכונה רבי יוסף הבא משושן הבירה, מצויה בין היתר תגובה לפרשנות מקרא נוצרית. מהלך כזה נראה מתבקש מכמה טעמים. ראשית, ישנו מחקר רב שנעשה על התגובות לפרשנות המקרא הנוצרית, אצל פרשני ימי הביניים, כדוגמת רשי, הרשב"ם, רבי יוסף בחורשו ואחרים. וברוח מחקר זה ראוי היה שגם יעשה מחקר דומה על דרשות המקובלים בקסטיליה החיים בתוך סביבה נוצרית. שנית, ידוע כפי שעולה גם מעדויותיו של רבי יצחק דמין אקו בספרו אוצר חיים, כי מה שמייחד את מקובלי קסטיליה או חכמי ספרד בלשונו, היא משיכתם העזה להיכנס בעומק סודות הסיטרא אחרא, סוד התנין. והרי אין ספק כי עבורם הדת היריבה השלטת בסביבתם, בין היתר מייצגת בעצמה את הסיטרא אחרא. היא הנצרות, ונראה לי סביר ביותר שהיה למקובלים אלו עניין עמוק להכיר את פירושי המקרא של הדת המתחרה, כדי לדלות משם את סודותיה. האופן שבו המקובלים עושים שימוש בפרשנות הנוצרית משקף גם מאבק אסכטולוגי, על אותו ההון הסימבולי המשותף להוגים הנוצרים ולמקובלים. זהו מאבק על פירושי פסוקי המקרא המשותפים לשתי הדתות, המהווה את אחד מזירות המאבק המרכזיות בין היהדות לנצרות בימי הביניים. במוקד ההשוואה בין דרשות המקובלים לפרשנות המקרא הנוצרית, אני מעמיד בראש ובראשונה את הפירושים המופיעים בגלוסה אורדינריה, קובץ המאגד פרשנות של אבות הכנסייה בלטינית על הברית הישנה והחדשה, שנערך בצפון צרפת בתחילת המאה ה-12. קובץ זה היה נפוץ מאוד ברחבי אירופה, החל ממחצית המאה ה-12, ואף שימש כמדריך לדרשנים נוצרים. כמו כן ידוע על עותקיו בספריית אלפונסו העשירי בטולדו, וישנו אף מחקר שנעשה על ציטוטים רבים מן הגלוסה אורדינריה בכתביו של אלפונסו. ערוץ נוסף דרכו יכלו מקובלי קסטיליה לפגוש בפרשנות המקרא הנוצרית, ודרך ספרות הוויכוח היהודית האנטי-נוצרית, כדוגמת המסורות שנערכו בספר יוסף המקנה וניצחון ישן, בהם ניתן למצוא פירושים נוצריים לפסוקים רבים במקרא מתורגמים לעברית. בהקשר זה יש להעיר כי על אף שהתגובה הקבלית לפרשנות הנוצרית עשויה להיות בעלת אופי פולמוסי, היא שונה בתכלית מספרות הפולמוס הוויכוח, מספרות הפולמוס היהודית האנטי-נוצרית, שהרי עיקר מגמת ספרות הוויכוח היהודית היא ביצירת רטוריקה, באה להגחיך ולבטל את הדת הנוצרית ועיקרי אמונתה, מבלי לייחס למשיח הנוצרי ולדת הנוצרית כוח ממשי. לעומת זאת, הדרשות הקבליות רואות בנצרות ובמשיכם כיריבים בעלי ממשות מיתית, שיש לערוך עמם מאבק איתנים במישור המיתו-תיאוסופי, ואין להסתפק בביטולו במישור הריטורי-פולמוסי. למעשה, ניתן לסכם את מטרת המחקר כהצעה לעשות שימוש בכלי מתודולוגי נוסף בארגז הכלים שלנו כחוקרים, בבואנו לדוד במקורות האפשריים של דרשות המקובלים. נוסף למלאכת האיתור הברורה מאליה של דרשות חז"ל והפרשנות היהודית בימי הביניים, אני מציע לבחון את האפשרות כי במקרים רבים הדרשות גם מהדהדות באופנים שונים את הפרשנות הנוצרית לפסוקים. דוגמה לכיוון מחקר זה ניתן למצוא כבר במאמרו, אותו המאמר שהזכרתי, השפעות נוצריות על ספר הזוהר של יהודה ליבס, בו בוחן בין היתר את היחס בין שלושת הספירות הרמוזות בפסוק הפותח של קריאת שמע לבין הפרשנות הנוצרית המוצאת בפסוק זה רמז לרעיון אחדות השילוש. ליבס מביא בהקשר זה את הפירוש הנוצרי שהשתמר אצל הרמב״ם בראש מאמר תחיית המתים, הוא מציין את הדברים המופיעים בספר פיגיון האמונה, פוגיו פידי לריימונדוס מרטיני בתקופתו של הזוהר. אולם לאלו יש להוסיף גם את הזכור הפירוש הנוצרי בספרות הפולמוס היהודית האנטי-נוצרית, כדוגמת ספר יוסף המקנה וספר ניצחון ישן ובמקורות נוספים, ובעיקר את הפרשנות הנוצרית המופיעה בגלוסה אורדינריה, בשורות האינטרליניאליס המופיעות מעל הפסוק, שם מובא בבירור הפירוש הנוצרי של הפסוק כמגלם את השילוש שאיננו מתחלק. בהרצאתי היום אדון בדוגמה שטרם פרסמתי, באפשרות כי בסוד כאן סיפור תמונה גם תגובה לפרשנות המקרא הנוצרית. סוד כאן סיפור הוא שם כולל לפרשנות הקבלית למצוות שילוח הקן, כמתואר, רגע, כמתואר בספר, רגע, אוקיי, כמתואר בספר דברים כף ב' בפסוקים ו' עד ז', והוא נידון בהקשרים שונים במחקרם של שולם, ליבס, מרוז, אברהמס, בר אשר, זק סמואלי, רועי וחוקרים נוספים. כך מתואר הציווי במקרא, כי קרא כאן ציפור לפניך,
בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, לא תיקח האם על הבנים. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, למען ייטב לך וארכת ימים. המקור הקבלי הקדום ביותר העוסק בסוד הפסוק המופיע, העוסק בסוד הפסוק מופיע בספר הבאיר כידוע, שעיקר עריכתו בסוף המאה ה-12 בפרובנס. אמר רבי רחומי, מה ידכתיב, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, ולא אמר שלח תשלח את האב, אלא שלח תשלח את האם, כן, דווקא. לכבוד, או כנגד אותה שנקראת אם בעולם. דכתיב כי אם, כן, לא אם בפסוק, אלא כאם לבינה תיקרא. מהי ואת הבנים תיקח לך, רבי רחומי אמר, אותם בנים שגידלה והיינו ימי השבוע שהם שבע. כידוע, התיאורים בספר הבאיר לא תמיד בהירים. אולם על פי המסורת הקבלית שפרשה דרשה זו בבאיר, ניתן לומר כי הסיבה שהפסוק מדגיש את שילוח האם, האם ולא האב, הוא כדי להדגיש כי מדובר באם בעולם העליון, היא הבינה אותה יש לשלח ולקחת את שבעת בניה, הם שבעת הספירות שמתחת לבינה. מקובלים שונים פרשו בכיוון זה את דברי הבאיר, וביניהם רבי יוסף הבא משושן הבירה, הן בספרו על טעמי המצוות הזה, והן בספרו על טעמי מצוות לא תעשה. אולם מקוצר הזמן אביא רק את דברי הזוהר המפרשים בקצרה את דברי הבהיר. נוסח הזוהר מופיע לפניכם במקור הארמי, ואני אקרא בתרגום לטובת המשתתפים שהארמית אינה שגורה בפיהם. הדרשה עוסקת במצוות שמובטח בהם שכר לאריכות ימים, במצוות כיבוד אב ואם ובשילוח הקן, שכתוב שלח תשלח את האב ואת הבנים תיקח לך למען ייטב לך. סוד העולם העליון, כן, רמז לבינה, שלא ניתן בו רשות להסתכל, וצריך לשלח מתוכו שאלה והסתכלות בו. ואת הבנים תיקח לך שכתוב, כשאלנה לימים ראשונים מקצה השמיים ועד קצה השמיים. אבל למעלה מקצה השמיים, שלח תשלח מרעיונך לשאול. ובזה כתוב, למען ייטב לך וארכת ימים. בקצרה עולה מכאן, וכנראה גם בספר הבאיר, כי מצוות שילוח הקן הופכת לפרדיגמה תיאוסופית, המקבילה את העיון הקבלי, רק מקצה השמיים, הספירות שמתחת לבינה, ועד קצה השמיים, ספירת המלכות. בכל שבעת הספירות שהם הבנים בפסוק, מותר לעיין ולחקור בהם. אך את האמא העליונה, הבינה יש לשלח, כי ממנה והלאה אין מקום לשאלה וחקירה. היא מעבר לגבול ההשגה. כלומר, הפסוק הופך לפסוק מפתח, המציין את ההיררכיה התיאוסופית עד להיכן מותר להתבונן, והיכן יש למקד את העיון הרוחני, ואת מה יש לשלח מעיון זה. כפי שנראה, גם הפרשנות הנוצרית רואה בפסוק זה כפסוק מפתח, היוצר היררכיה ביחס למה שראוי לחקור ולעיין. אביא בפניכם את דברי הגלוס האורדינלי על הפסוק, שלמעשה מסכמת את פירושו של האפיפיור גרגוריוס הראשון, המכונה גרגוריוס הגדול, שפעל במאה השישית. פירוש זה צוטט במלואו גם על ידי רבנוס מאוס, נזיר בנדיקטי שהיה ארכיבישוף של מיינס במאה התשיעית. לכן אצל דרשנים נוצרים רבים מאוד במאה ה-12. בשורות האינטרליניאליס המופיעות מעל המילים בפסוק לא תיקח האם על הבנים נאמר. כי במקרים מסוימים יש לשלח את הסיפור, פשט הסיפור של התורה, ולהותיר את הגוזלים לבדם. כלומר, כדי שנרענן את תחושי ההבנה הרוחנית שלנו. ובחתימת הפירושו של גרגוריוס על הפסוק, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, נאמר, אני קורא מכאן, רגע, מכאן שבהיותינו לוקחים בשבי כל מחשבה, רגע, סליחה, כן, מכאן שבהיותינו לוקחים בשבי כל מחשבה לשירות המשיח, לכן אנו דוחים דוגמאות סיפוריות, אך שומרים על המשמעות האלגורית שלהם. פירוש זה משתמר גם בתרגום עברי בספר ניצחון ישן, שנערך בסוף המאה ה-12 בתחילת המאה ה-13, אך מהווה בעיקרו אנתולוגיה למסורות פולמוסיות קדומות יותר. שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך, אומרים המינים הנוצרים, שלח תשלח את אמא של תורה. כלומר, אין לך להבין את התורה ככתבה, אלא בפתרון רמזים, בקריאה אלגורית, ואת הבנים תיקח לך, פירוש הקדשים. כן, ברויר במעדורתו מאיר על כך, הבנים הם קדושי הנצרות, אבות הכנסייה שפרשו את המקרא
על פי דרכה. בקצרה, הפרשנות הנוצרית שהייתה מוכרת מאוד באזור פרובנס בסוף המאה ה-12, ציווי שילוח הקן הופך לפסוק מפתח, לפרדיגמה הרמנויטית נוצרית, השמה דגש על הקריאה האלגורית המוצאת רמזים לעיקרי האמונה הנוצרית, הבנים, בפסוק שאותם יש לאמץ, ואילו האם אותה יש לשלח, היא פשט סיפורי התורה ככתבם, מבלי לעיין בהבנה הרוחנית שלהם, במשמעות האלגורית הנוצרית של הפסוקים. כלומר, הפסוק מסמן את ההיררכיה ההרמנויטית הנוצרית, שממקדת את העיון במשמעות האלגורית של המקרא. ההצעה שלי היא לראות בסוד כאן ציפור בספר הבהיר, כתגובה לפרשנות הנוצרית. במקום פרדיגמה לפירוש התורה, מדובר בפרדיגמה לעיון התיאוסופי. בשני הפירושים לקיחת הבנים הם רמז לאימוץ המבט הרוחני למקום המועדף, אלא ששילוח האם כנטישת פשט סיפורי התורה, הברית הישנה, שהיה בה גם צד פולמוסי ברור כנגד הפרשנות היהודית, כפי שגם הובן בספר ניצחון ישן, הופך בספר הבהיר לשילוח האם כמייצגת דווקא את הצד הגבוה בהשגת האלוהות, הצד שאין לעיין בו ויש לשלחו משום שהוא מעבר להשגה. עד כאן חלק ראשון. בחלק השני של הרצאתי אתמקד בכיוון פרשני אחר שקיבל מקום מרכזי בספרות הזוהר, וכוונתי למימד המשיחי האפוקליפטי שנטען בסוד כאן ציפור. דומני כי כיוון זה נרמז גם בתשובה היהודית לקריאה הנוצרית כפי שמופיע בספר ניצחון ישן. מיד לאחר הצגת הפרשנות הנוצרית מופיעה התשובה היהודית. בתשובה היהודית לפרשנות הנוצרית שילוח האם הוא דווקא רמז לשילוחה לגלות של כנסת ישראל היא האם עקב פשעי ישראל על שזנחו את התורה, שגם היא אם שאסור היה לשלח. כיוון זה נשען על מסורת מדרשית המפרשת את שילוח הקן בהקשר לגלות ישראל. המקור המפורש ביותר הוא דרשה המופיעה בתנחומה. שלח תשלח, זהו שנאמר, קורא דגר ולא ילד, עושה משפט וגומר. אלמדך כי הקורא הזה מביא ביצים משאר עופות ויושב עליהם עד שיוצאים מקליפתן ונעשים אפרוחים. ועולים עליו, על האימא, הקורא, ומורטים את כנפיו, וכשיוצא לפרוח אינו יכול שנמרטו כנפיו. הוא מוצא אותו חיה או שרץ ואוכלו. ומי גרם לו? על שגידל ביצים שאינם שלו. כך יהיו אומות העולם שפשטו ידיהם בכיסי הכבוד, והחריבו ושרפו את היכלו והגלו את ישראל, ומואב ועמון הקדוש ברוך הוא יאבד זכרה. שילוח הקן נדרש כאן בהקשר משיחי מובהק, אלא שכאן האם שיש לשלח היא רמז לאומות העולם השולטים על ישראל בגלות. הם הקורא אותו מין של אוף הדוגר על ביצים שאינם שלו, והגוזלים שהם ישראל עתידים לנקום באותה אם שקרית שגרמה לחורבן ולגלות ישראל, אשר לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יאבד זכרם. מעניין כי דרשה דומה מאוד, אך בהיפוך תפקידים, מופיעה אצל הנזיר הבנדיקטי רופרט מדויץ, שכבר הוצא במחקר כי הושפע מדרשות יהודיות, ואף השפיע על פירושים יהודיים. כן, זה מקרה מאוד מעניין שאני רוצה לבחון, ועשה שימוש באותן דרשות יהודיות לצורך דרשותיו הנוצריות. כי כן, רגע, כי יקרא כאן ציפור לפניך. יש להבין כאן של איזו ציפור, או של איזו מין ציפור, זהו הקן או הביצים. כפי שאמר הנביא ירמיהו, כאשר נשאל על כך, קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא משפט, בחצי ימיו יעזבנו ואחרתו יהיה נבל. קורא עליו נאמר כי דגר על אפרוחים שלא ילד, שכן הוא נוהג לגנוב ולדגור ביצים של בני מינו. אך הגוזלים שומעים את זעקתה של זאת שילדה את הביצים, ומיד מי שנעזבה היא אשר גנבה ודגרה על ביצים גנובות, חוזרים אל זאת אשר היא האם. והוא ממשיך, לכן הווי שומע אחד ויחיד, ומחוקק חוקים. ישוע המשיח, לך באופן יפה ומכובד, אומר זאת החוק הקדוש. הציווי נאמר למשיח הנוצרי, כי יקרא כן ציפור לפניך, בדרך, בכל עץ או על הארץ, אפוחים או ביצים, והם רובצת על האפוחים או על הביצים. כאן ציפור על עץ, היה עם ישראל תחת שליט העולם האמור, אותו קורא, סתני. לא אמר, תיקח
את אותה על הבנים, אלא שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. את האם המנאפת, את אותה כנסת ישראל, אשר דגרה את שלא ילדה, לא תחזיק בה, שכן הוא לא ביקש את השטן בזכות הגואל, אלא רק ביקש להוליד מחדש בחסד לעצמו את הבנים. משום כך הילדים יוחזקו בשבי למען הצלתם, משום כך מורשת אם כזאת ללכת, כדי שתובד באחריתה. פירוש זה נראה קרוב מאוד למדרש בתנחומה, אבל בהיפוך היוצרות. הפעם האם המתוארת גם כאן כאוף הקורא הסתני הדוגרת על ביצים שאינה שלה היא כנסת ישראל, הסינגוגה, שאותה יש לשלח משום שהיא האם המנאפת ועתידה שתובד באחריתה. ולו ישוע המשיח עליו חלה המצווה לשלח את האם הרעה, את כנסת ישראל, ולקחת את בניה ולהשיבם אל חיק הנצרות, אל חיקה של האם האמיתית, האקלזיה. תמונה זו עולה בבירור מן הפתיח של הפרק העוסק כולו בפרשנות הנוצרית למצוות שילוח הקן. כן, ככה מופיע בראש אותו הפרק של רופרט, כיצד המשיח באורחו בדרך של אותם חיים, מצא כאן ציפור בדרך על עץ או על הארץ, והחזיק באפרוחים, ולהם הניח ללכת לדרכה. על אף שייתכן מאוד שרופרט הגיב בפירושו למדרש תנחומה, יש לציין כי פרשנות נוצרית הקרובה לדבריו, מופיעה גם אצל רבנוס מאוס במאה התשיעית, בדיונו על המשמעויות השונות של הציפור במקרא. הציפור, אומר רבנוס, היא העם היהודי, בנוסף לכל מיני אפשרויות נוספות. אצל הנביא נאמר, ציון הייתה כציפור אפה. על אודות העם הזה נאמר הציווי בספר דברים, באופן מושאל, כי יקרא כאן ציפור לפניך, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. זה להתפרש על השליחים, אשר מתוך אותו העם הם נאספו באמצעות האדון המשיח. אחי, האם, ציון, נותרה מאחור. ומיד ממשיך, הציפור היא השטן ואיוב, תשחק בו כציפור וכו'. ובמאמר כאן ציפור הנודע בזוהר, הנדפס בפרשת שמות, שלאחרונה עסקה בורנית מרוז, המשיח מצוי בהיכל כאן ציפור. ובמדרש סדר גן עדן, שנקשר בחוג הזוהר, הוא מתואר כרב גדיאל נער, הקשור בדמות מטטרון. משיח זה מקבל את כוחו מנשמות הצדיקים והתינוקות שמתו על קידוש השם הרקומים בפרגוד. הם הבנים, האפרוחים והביצים שנלקחו בגלות כאשר האמא, כנסת ישראל, שולחה. אוי, רגע. והוא זה הנוקם בגויים הנוצרים, כפי שעולה מן הרמיזה המפורשת על העיר רומי הגדולה, קרתא דרומי רבתא, עולה באש. כל זאת ברוח הגאולה הנוקמת כהגדרתו של ישראל יובל, המאפיינת את תיאורי הגאולה האפוקליפטית באשכנז. וחשוב במיוחד לציין בהקשר זה את תיאורי הקרבתם של הילדים שמתו על קידוש השם כמתואר בכרוניקות מן המאה ה-12 של מסע הצלב הראשון בשנת תתנו. נחתום בדבריו של שולם על מקורותיו של רבי גדיאל נער, הוא המשיח הגנוז בהיכל כאן ציפור כמתואר בסדר גן עדן. נוטה אני להאמין שרב גדיאל נער נולד לבעל הזוהר מתוך צירוף שני מוטיבים, המלאך גדיאל מזה ועניין מטטרון הנער ראש הישיבה שברקיה, הוא מלמד תורה לכל המוני מעלה ולתינוקות של בית רבן שמתו בלא איתם. כך נתהווה בדמיונו של בעל הזוהר דמותו של נער אחר, נער ממש שמת בקטנותו והוא עמד להיות ראש ישיבה, לא בגן עדן של מעלה ברקיה אלא בגן עדן של מטה. ובמקום לקרוא אותו מטטרון נער, קרא לו גדיאל נער, בשם המלאך שעתיד לחתוך את הדין על סמאל וחייליו, שהיא ממשלת זדון של מעלה ושל מטה. ובמיוחד מעניינים דבריו של שולם, בעניין שמו של אותו נער שהופך למשיח יהודי, וזיקתו למשיח הנוצרי. אולם, אף שזהו אחד המקרים הבודדים שעוסק שולם בהשוואה לנצרות, הוא מביא את הדברים בשם חברו דוב סדן. ועוד הערה ששמעתי מפי חברי דוב סדן שעשויה להפיץ אור נוסף על האסוציאציות שמתוכם נתגבשה דמות הנער הקדוש, דחת תכדינה על קולה, דווקא סביב השם גדיאל, הרי פירוש שם זה כפשוטו דומה לאגנוס די. אפשר ונתייהד כאן בהגדה הקבלית, מושג בה על משמעות רבה שנתפתח מפרק נו ג' בספר ישעיה בעולם הנצרות, והרי גם באפוקליפסה על שם יוחנן, הסהו החותך את הדין על השטן ועל חייליו למעלה ולמטה. על כך יש רק להוסיף כי דומה שבהיפוך הסה לגדי מאמץ בעל סדר גן עדן גם את דמותו של האנטי כריסטוס, אויב המשיח הנוצרי, אך לא כאנטי משיח דמוני, אלא כמשיח יהודי הנאבק בנצרות ובמשיחה. תודה רבה.
תודה רבה לך, יונתן, זה היה ממש מרתק. אני אקדים ואומר לכל מי שרוצה לדעת יותר, שבסמסטר הקרוב דוקטור בן הראש ילמד יחד עם פרופסור יהודה ליבס קורס על המלאך מטטרון בקבלה. וכידוע, מטטרון יש לו שורשים ארוכים, ואני אינני יודעת אם יש לנו עכשיו זמן לשאלות, או אנחנו עושים את זה בסוף המושב. צבי? בסוף המושב. בסוף המושב, תודה. אני רוצה מאוד להודות לך, יונתן, הדברים היו מרתקים, ואני חושבת שהדגמת בצורה יוצאת מן הכלל, שאף פעם לא היינו עם לבדד ישכון ובגויים לא התחשב, אלא להפך, אנחנו תמיד קיימנו דיאלוג עם כל מי שחיינו במחיצתו, תחת רשותו, בגלותו וכן הלאה. השיח היהודי-נוצרי, הדיון בשיח היהודי-נוצרי הגלוי והסמוי, מאשיר מאוד את ההבנה שלנו על ההקשרים השונים שהיצירה הקבלית נכתבה בהם, ולא רק היצירה הקבלית, כמו שראה חברנו פרופסור ישראל יובל, גם למה שהתרחש באלף הראשון, יש משקל לא מבוטל ליחסים המורכבים מאוד שבין הנצרות ליהדות. וכידוע על השאלה אם המשיח כבר בא, או אם המשיח טרם בא, על זה נחלקו הדעות. אם אתה רוצה להוסיף משפט סיכום, בבקשה. אני נמתין נראה לי לשאלות, אבל תודה רבה. אוקיי, בסדר גמור. כאמור, יונתן, דבריו של דוקטור בן הראש, יראו אור באנגלית בספר על תגובות הקבלה בקסטיליה לנצרות, ובעיקר לפרשנות המקרא הנוצרי. אנחנו עוברים עכשיו לדוברת הבאה שלנו, תחיה פרומן, היא דוקטורנטית באוניברסיטת בן גוריון, היא כותבת בהנחיית פרופסור עודד ישראלי על חיבור ההיכלות פיקודי בספר הזוהר. ההרצאה של תחיה היא על פתח היכל השביעי בין ההיכלות הקדומים להיכלות הזוהר. תחיה, בבקשה. תחיה, תעשי אנמיוט. רגע, אני קודם כל מורידה, דורון, אני מורידה את המיוט ואז משתפת מצגת, נכון? את יכולה לשתף עכשיו, אנחנו שומעים אותך. שומעים אותי? שומעים אותך ורואים את המצגת שלך, הכחולה. תודה רבה, תודה רבה רחל. אז ראשית כל אני מבקשת להודות לפרופסור אלחנן ריינר ולדוקטור צבי לשם, שעודדו אותי לשאת דברים ולהביא מביקורי המחקר שלי, למרות שאני רק באמצע הדרך. זו הזדמנות מרגשת עבורי לעמוד בפני קהל של יודעי חן, שאני נפגשת עמם באופן אינטנסיבי דרך קריאה בספרות המחקר, ופתאום הם לובשים פני אדם. אז תודה רבה. אמנם מאז מחקריו של גרשון שלום על הקבלה, המתודולוגיה הלכה והשתנתה, ואף אחד כבר לא עושה היום מייג'ור טרנדס. ובכל זאת, כמחווה לספר היסודי הזה, בהרצאה הבאה אבקש לסרטט במשיכת מכחול עבה, טיפולוגיה רחבה וכללית של הכניסה אל ההיכל השביעי, במין הספרות החיצונית, דרך ספרות ההיכלות, ועד לספרות הזוהר. בעבודת ה-MA שלי ובחלק מהדוקטורט אני משוקעת בהיבטים הטקסטואליים והפילולוגיים של חיבור ההיכלות המשובץ בדפוסים בזוהר פיקודי, ואני שמחה על ההזדמנות להרחיב את נקודת המבט ולשאול את השאלות הגדולות שהחיבור הזה מעלה. בהרצאה הזו אשתמש במתודולוגיה ספרותית ופנומנולוגית כדי לשאול כיצד מעוצבת לאורך ההיסטוריה ההתרחשות בפסגת מערכת הרקיעים או מבנה ההיכלות. ההיכל השביעי הוא מוטיב ספרותי שחוזר על עצמו שוב ושוב בקורפוסים השונים, המתארים את העלייה ברקיעים, והוא יכול להוות עבורנו מעין נייר לקמוס שדרכו ניתן לבחון את מה שמתרחש בפסגת העלייה המיסטית. שאלת הרצף והתמורה היא שאלת יסוד במסורת היהודית. אפשר לגשת אליה דרך הפריזמה ההיסטורית, ולהתחקות אחרי נתיבי מסירת הידע של הז'אנר ההיכלי המופיע בקורפוסים הספרותיים הללו. כך לדוגמה, הראו יהודה ליבס, עודד ישראלי ואבישי בר אשר, שהגישה אל הספרות האפוקליפטית והחנוכית, הייתה יכולה להיות לחכמי הזוהר בתיווך של מפעל התרגום בחצרו של אלפונסו העשירי. חוקרים אחרים כמו משה אידל, דניאל אברמס, אסי פרבר גינת וחביב הבדיה, הראו שבידי חכמי הזוהר היו גם כתבים ומסורות של חכמי אשכנז שאיבדו את ספרות ההיכלות והמרכבה. אך עדיין שאלת הרצף והתמורה נותרת כשאלה פנומנולוגית וספרותית. מצד אחד, בוודאי שאין רצף. כל טקסט נכתב בתקופה שונה, על ידי מחברים שונים, מושפע על ידי תרבויות שונות ועל ידי אורחים שונים. ומצד שני, הגדרת העלייה בהיכלות כז'אנר ספרותי
מאפשרת להתבונן במוטיב שיבת ההיכלות כרצף, שכן מדובר בתכנים דומים. היכלות שמימיים, מרכבה, מלאכים, ליטורגיה ולטרמינולוגיה לקוחה מהיכלות מלאכים ומההיכל הנודע כמקדש. אך לא פחות מכך, גם בפואטיקה דומה. התבנית הספרותית מיסטית של עלייה בששת ההיכלות עד לפסגת ההיכל השביעי. ואולי יותר מכל, הפואטיקה של הגודש, העודפות והרוויה שחוזרות על עצמן כסגנון ספרותי של אין סוף פרטים המציפים את הודעת הקורא. כמו שאמרתי, אבקש לעבור בשלוש תחנות היסטוריות שונות בהן מופיעה התבנית הספרותית הזו, על מנת לבחון את ההתרחשות שקורית בהיכל השביעי בכל אחת מהן. תחנה הראשונה, הספרות החיצונית. התפיסה של השמיים כמרובי ממדים מתחילה אולי באטימולוגיה של המילה שמיים שמופיעה במקרא בלשון רבים. בניגוד למילים אחרות המופיעות בסמוך לה בפסוקים הראשונים של ספר בראשית, כמו המילים רקיע או ארץ שמופיעות בלשון יחיד. הביטוי המקראי שמי השמיים, שבדרך כלל נתפס כביטוי לשוני היפרבולי שנועד לשימוש רטורי של העצמה, יכול להתפרש גם כאוחז בתפיסה של ריבוי מימדים בתוך השמיים. אך מלבד הביטוי הזה, שתפקודו שנוי במחלוקת בין החוקרים, נראה שבמקרא אין התייחסות אל שכבות שונות המרכיבות את הרקיע או אל היררכיה שיש ביניהם. ניתן לומר שהחלוקה הספרותית של גן העדן לשבעה חלקים מתועדת לראשונה בספרות החיצונית שנכתבה סביב המאה הראשונה אחרי הספירה. כאשר החיבורים המוקדמים יותר של ספרות זו מהמאה הראשונה לפני הספירה, כגון חנוך הראשון והאפוקליפסה של צפניה, מתארים גן עדן אחד, ואילו החיבורים המאוחרים יותר, המתוארכים למאה הראשונה אחרי הספירה, כמו החלק של צוואת לוי בצוואת השבטים, האפוקליפסה של אברהם, ספר אדם וחווה, חנוך השני, עליית ישעיהו וחזון ברוך, מתארים שבעה רקיעים. החיבורים המאוחרים יותר מאבדים את החיבורים המוקדמים, משתמשים בתשתית הספרותית של העדן שלהם, מפצלים אותה לשבעה רקיעים שונים וממלאים אותה בהתרחשות מגוונת. לפי מחקריה של מרתה הימלפרב, אדלה ירבורו, קולינס ואחרים, המוטיב של שבעה רקיעים אומץ ופותח על ידי יהדות אלכסנדריה של המאה הראשונה, של המאה הראשונה לספירה מתוך השפעה של שבעת הספרות הפלנטריות, אם כי לא תמיד שבעת הרקיעים ייצגו את שבעת הכוכבים. ואכן ניתן למצוא את המוטיב הזה במקורות נוספים שנכתבו באקלים התרבותי של יהדות אלכסנדריה במאות הראשונות אחרי הספירה. למין הספרות היהודית הלניסטית כמו ספר יוסף ואוסנת, ועד הספרות הגנוסטית נוצרית כמו עליית ישעיה. את הספרות האפוקליפטית המתארת שבעה רקיעים ניתן לסווג לשניים. האחד מניח כתשתית אדריכלית את שבעת הרקיעים ברקע החיבור. אני מתכוונת לזה ש... נראה שהחיבור הזה יודע על שבעה רקיעים, אבל הוא לא מתייחס לרקיע, רקיע, רקיע, אלא הוא מניח את זה כמו איזו תשתית אדריכלית. ככה לדוגמה בספר אדם וחווה, צוואת לוי, אפוקליפסה של אברהם וכו'. ואילו הסוג השני נוקט בפואטיקה של עלייה, כלומר מתאר את הרקיעים בסדר עולה, למין הרקיע הראשון ועד הרקיע השביעי, כאשר כל רקיע מפורט היטב. הרקיע השביעי מתואר בפסגת הרקיעים כפסגה ספרותית מיסטית. שני החיבורים הנוקטים בפואטיקה הזו הם חנוך השני ועליית ישעיהו. חנוך השני הוא החיבור שבו מערכת שבעת הרקיעים מפורטת ביותר. יש בתיאור עשיר של כל רקיע, ויש עלייה של הגיבור, חנוך, עד לרקיע השביעי שנתפס כפסגת המערכת, כאשר שם מתרחש המפגש הישיר עם האל, וההתמרה של חנוך על ידי המלאך מיכאל מאותו אדם למלאך, וגילוי הסודות של האל לחנוך. עליית ישעיהו, שזה החיבור השני, מדבר ומתחבר סביב המאה הראשונה או השנייה לספירה והשתמר רק בשפת הגז. זה החיבור הנוצרי המוקדם ביותר שעושה שימוש במוטיב של שבעת ההיכלות, וסביר להניח שהוא לוקח אותו מתוך מקורות יהודיים. בחיבור הזה מתוארים שבעה היכלות שדרכם ישעיהו עולה עם המלאך. בכל היכל יש כיסא באמצע ומלאכים מימינו ומשמאלו. לקראת ההיכל השישי יש התעצמות של האור, עד להיכל השביעי ששם האור גדול מאוד. המלאך המלווה אומר לו שהוא נשלח כדי להראות לו את האדום של כל הרקיעים והכיסאות הללו, עד שהוא יתהפך במראו ובדמותו של ישעיהו, וכשישעיהו יקבל את הגלימה, הוא יהפוך להיות כאחד המלאכים שבהיכל השביעי. ברקיע השביעי הוא רואה אור מופלא, מלאכים ללא מספר, ואת כל הצדיקים שפשטו את גלימות הבשר והם כמו המלאכים. כמו כן, ברקיע השביעי גם נמצאים המלך ואהובתו, זה עוד מוטיב שחשוב שנזכור כשאנחנו נגיע אל הזוהר. כמו בחנוך השני, גם כאן המוטיב של ההתמרה מאוד בולט, רק שכאן יש טרנספורמציה כפולה. האדם הצדיק פושט את בגדי הבשר בדרכו למעלה, ואילו ישו היורד בהיכלות, לובש את גלימת הבשר. אלמנט נוסף זה המפגש של המלך ואהובתו, שנדבר עליו בהמשך.
ניתן לומר בהכללה שמרכז ההתרחשות בחיבורים האפוקליפטיים, שנוקטים בפואטיקה של עלייה ברקיעים, הוא ההתמרה. במקור היהודי יש התמרה חד-כיוונית, מאדם למלאך, ואילו במקור הנוצרי גנוסטי יש התמרה כפולה, האדם עולה ברקיעים והופך למלאך, ואילו האל, ישו, יורד ברקיעים והופך לאדם. אין פלא שבתקופה כל כך קריטית לעיצובה של הדת הנוצרית החדשה, שאלת ההתמרה היא השאלה המשמעותית, והיא זו שבאה לידי ביטוי בהיכל השביעי. התחנה השנייה, ספרות ההיכלות והמרכבה. במאמרה ייחודה של התופעה הדתית בספרות ההיכלות, רחל אליאור הגדירה חמש קטגוריות שונות המאפיינות את ספרות ההיכלות. שם, שיעור, יופי, רז וכבוד. הקטגוריות שעליהן הצביע אליאור עוזרות להבין את העיצוב של העלייה בהיכלות, כשבראש המערכת מטרת המיסטיקאי, המכונה יורד המרכבה, היא לצפות ביופיו של המלך. אני קוראת מתוך הסעיף, סעיף 412 בסינופסיס של שפר, אני קוראת מתוך הכתב יד של ניו יורק 8128, אבל לפעמים אם היה צורך, אז עשיתי תיקונים מתוך, מתוך הסינופסיס, אם יהיה דבר כזה אני אציין את זה. והוא מסתכל ורואה את המלך ביופיו כמלך מפואר, כמלך שומר, במלך מעולל, כמלך נאה, במלך עלוב, במלך ענב, עלוב, כמלך פלא, כמלך חדור, במלך ברוך, כמלך נחמד, וכו' וכו'. זוהי דוגמה אחת מני רבות אשר שמה דגש על המטרה האסתטית של העלייה המיסטית. ויש עוד דוגמאות רבות שכאלה. כן, גם רחל אליאור במאמר הזה מצטטת המון דוגמאות לביטויים האלה של היופי, הכבוד, ההדר שהמלך מתגאה בהם. הפואטיקה הוויזואלית שבה היא נוקטת מנגישה היטב את המטרה הזו. אני רוצה להוסיף לכאן את הקטגוריה של הכוח. כמו שיונתן גרב הראה במחקרה, וכוח משמש לתפקיד מרכזי לאורך המסורת המיסטית, וספרות ההיכלות, הדבר הזה בולט באופן מיוחד. למרות שבספר שלו הוא לא שם לב, הוא לא ציטט מספרות ההיכלות, אבל זה בערך אותו כיוון. על האדם שנכנס על ההיכל השביעי פועל כוח הגורם לזעזוע גדול ולהתפרקות גופנית ונפשית. כל הראשון, כל השומע מיד מתגאה ומשתתח, אני מתקנת פה לפי הכתב מוניך 40, מתנער ומשתתח. כל השני, כל המאזין לו מיד טועה ושוב אינו חוזר. כל שלישי, כל השומוע חזיתו עבית ומיד מת. כל רביעי, כל המאזין לו מיד נשברת גולגולת ראשו וקומתו, ומתנתקין רוב ראשי צלותיו. כל חמישי, כל השומוע מיד נשפך כקיתון ושורה כולו להיות דם. כל שישי, כל המאזין לו מיד אוחזת רקידה לליבו וליבו, ולליבו רועש ומהפכת קרבי מאב, ושבת מרצתו בקרבו להיות כמיים, כדבר שנאמר, קדוש, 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 השם צבאות. אגב, ליאור, בהמשך להרצאה שלך, אז כמעט כל קטע שם נגמר בקדוש, קדוש, קדוש, זה חלק מהפואטיקה. גם הרווח שהאדם מקבל מהכניסה להיכל השביעי מתורגמת באמצעות טרמינולוגיה של כוח. האדם היורד מהיכל השביעי מקבל כוח בעולם רגיל. טוב, זה ציטוט חלקי כי זה מאוד ארוך ואני לא יכולה להביא פה את הכל, אבל הנה, זה ספר שבע היכלי קודש. מה אמר רבי ישמעאל, מה אלו שירות אומר מי שמבקש להסתכל בצפיית המרכבה לרד, לרד בשלום ולעלות בשלום, גדולה מכולם, ואז מתחיל בעצם מה הרווח שהאדם הזה שהגיע להיכל השביעי מקבל. גדולה מכולם, להיזקק לו, להכניסו להביאו לחדרי היכל ערבות רקיעה, להעמידו לימין כיסא כבודו. גדולה יותר מזה, כן, בסעיף השני, למי משפילים, למי מגביעים, כן, הוא בעצם מה שקורה לו ברגע שהוא נכנס להיכל השביעי, לידע כל מה שעתיד להיות בעולם, למי משפילים, למי מגביעים, למי מרפים, למי מגבירים, למי מרוששים, למי מעשירים, למי ממיתים, למי מחיים. גדולה מכולם שהוא צופה בכל מעשה בני אדם שעושים אפילו בחדרי חדרים, כן, ואחר כך אני ממשיכה, גדולה מכולם, כל המגביע ידו עליו ומכה, ומלבישים אותו צרעת, ומאתרים אותו בארץ גדולה. ויש עוד כמה וכמה סעיפים כאלה שממשיכים, גדולה מכולם וגדולה מכולם. כלומר, הטקסט שלפנינו מונה את הרווחים של האדם היורד בהיכל השביעי, יורד מההיכל השביעי, הוא יודע את גורלם של בני האדם, הוא יודע את מעשיהם הנסתרים של בני האדם, כל מי שפוגע באדם הזה יקבל את עונשו, והטקסט הזה עוד ממשיך ומונה את כל הרווחים שהאדם הזה יקבל בעולם הזה. השימוש בכוח קשור גם להיבט המאגי הבולט של הספרות הזו. שימושי שמות וצירופים נכונים משמשים כחותמות המאפשרים כניסה אל ההיכלות כנגד רצונם של מלאכים מסוימים. אמר רבי עקיבא, והבאתי כאן משהו קצר, אבל שוב, זה פתח לעוד הרבה ציטוטים. אמר רבי עקיבא, חזור ותפוס לך שמות שבעה שרים, שומרי שבעה פתחי היכלות, היכל גאווה, היכל רוממה, היכל נפלאות, היכל טהרה, היכל שררה, היכל פאר.
היכל קדושה, ושמות חתומיהם, בשם כל אחד ואחד, אתה מראה לי חותמו, והוא מכניסך להיכלו. הידע ניתן לסכם ולומר כי בספרות ההיכלות והמרכבה, האדם מפעיל כוח בעלייתו, מתפרק באופן אגרסיבי בהיכל השביעי, ומקבל כוח לירידתו. תחנה שלישית, חיבור ההיכלות הזוהרי. כאשר יוסף דן משווה בין היכלות רבתי להיכלות הזוהר, הוא עומד על שלושה הבדלים. האחד הוא הורדה של מערכת ההיכלות אל מתחת לאלוהות. השני הוא יצירתה של מערכת הטומאה המקבילה למערכת הקדושה. וההבדל השלישי הוא משהו מכנה הדפרסונפיקציה, כלומר, ההתרחשות בהיכל השביעי במערכת ההיכלות הזוהרית, והוא לא מתייחסת לחוויותיו האישיות של גיבור ספציפי שעולה לרקיעים. אם כך, כיצד מעצב המחבר של חיבור ההיכלות הזה את העלייה המיסטית ביחס לקטגוריות שעליהם דיברנו בקורפוסים הספרותיים הקדומים? ראשית כל, מערכת הרקיעים עוברת שינוי בפואטיקה עצמה, מהשפה הנרטיבית לשפה החזיונית ודינמית. הקורא לא נחשף לסיפור חיצוני על גיבור שעולה ברקיעים, אלא יש כאן הצעה להתבונן בתפילה עצמה שעולה ברקיעים. מעבר פואטי נוסף נעשה מהשפה המאגית לשפה התיאוסופית תיאורגית, כפי שאידל קינה זאת. תיאוסופית כי היא עוברת לדבר בשפת הספירות. אם כי היחס בין היכלות וספירות עוד זוקק דיון נפרד, אני לא אטפל בזה כאן, ותיאורגית מכיוון שהיא עוברת לדבר בשפת התפילה. לומר, לא עוד מיסטיקאי ספציפי בין עלייה, אלא כל אדם המתפלל את תפילת 18, על פי הכוונות הרצויות לקטעי התפילה שבה על היכלות מציע. לא עוד אדם ששואף להגיע אל האלוהות ולקבל ממנה כוח וסודות, אלא אדם שכוח התפילה מונח בידיו, והוא זה שלוקח אחריות על האלוהות, מכיוון ששלמותה ואחדותה תלויים בו. ניתן לומר שמרכז ההתרחשות בהיכל השביעי בהיכלות פקודי, היא התיאורגיה של הייחוד. רבים וטובים דנו בתורת הייחוד הזוהרית, אידל, ליבס, נרוז, וולפסון, אפטרמן ועוד. כולם שמו דגש על עבודת הייחוד הזוהרית. בהיכל השביעי יש מערכת מאוד מסועפת של ייחודים. מערכת של עליונים ותחתונים, זכר ונקבה, ימין ושמאל, למעלה ולמטה, מתכללים באופן דינמי. איני יכולה במסגרת הרצאה זו לפרוס את כל מערכת הייחודים שקורית בהיכל השביעי, ולכן אתמקד במערכת אחת, שכבר שמו לב אליה בעצם במשאבים הקודמים וגם בהרצאה הקודמת, הייחוד בין מלכות ובינה. מי שעובר את ההתמרה הרדיקלית ביותר בהיכלות פיקודי, היא מערכת האלוהות עצמה, ובעיקר המערכת, ובעיקר הגיבורה של מערכת האלוהות של הזוהר, הלא היא השכינה. בידוע הוא שאין חיבור זוהרי שמתייחס דווקא למגילת אסתר. והנה, במסגרת חיבור היכלות פקודי, נדרשים פסוקים רבים מתוך המגילה, ובמיוחד בהיכל השביעי, מובאים הפסוקים שעוסקים בהכנת המלכה אסתר על ידי שבע נערותיה לכניסה אל המלך אחשוורוש. או במילים אחרות, שבעת היכלות התפילה, מכינות את השכינה, דיינו ספירת מלכות, לעלייתה אל ספירת בינה. וכך מתאר זאת בעל ההיכלות. אני אקרא בארמית, ומי שזקוק יש את התרגום למטה, אז אפשר לעקוב אחריי. תחזי, בהיכלין אילין איתרזה אילה גומי מנותה. וכולו חייבן רתיחין, כולו משניין דמינדה, להתקללה אילין באילין לטב, להיתקנה, וסימנך וישניה ואת נערותיה לטוב. שבעה היכלין אילין שלימו דלאלה, כדשתלים דה בדה, ועלוץ לטלוטין ובאותין, דמן דידל סדרלון ולהתקנלון, לאלה, כמן דה תמר, ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. הביטוי וישניה, שזה אכן ביטוי משונה בפסוקים, נדרש כאן כהתמרה של השכינה על ידי נערותיה, דהיינו שבעת ההיכלות. כאשר כל מערכת ההיכלות המכילות חיות ומרכבות ומלאכים גם ליאור, נקשרים ונכללים זה בזה. השכינה מוכנה לעלות. אם כך, מהו השינוי שעוברת השכינה? השינוי הגדול שהיא עוברת קשורה להעלאה שלה אל ספירת בינה. ושוב אני קוראת בארמית. היכל עדה יקרי בית קודש הקודשים. אתר לקבלה, אי נשמתה אילה, דה יקרי הכי, להייתה אלמה דעתי לגבי. היי אלמה, עולם יקרי. עולם, סליקה. דסליק אלמה תתאה לגבי אלמה אילה, והסתתר בגבי. והתעלם בי, התגליה בסתירה. עולם דסליקה איהו, וכל אינו דקרבין בי, והסתתרן בו סתירו אילה,
עולם אילה דסליק והסתתר בראות האילה, גותמירו דקול תמירים, דלה התיידע כלל ולא התגלי, ולהתמן דידע לי. השכינה עוברת תהליך של העלאה, על ידי התקללות של כל שיבת היכלות והרכבתם זה בזה. אגב, מעשה מרכבה של הזוהר, כאן, בהקשר הזה, זה הרכבה, פשוט מעשה של פאזל, הרכבה של היכלות אחד בשני. עד שהיא נפגשת ומתפינה. הן פשוט, כל השבע נערות האלה שעוטפות את השכינה, נכנסות אל תוך הרחם העליונה הזאת של בינה. תנועת המפגש וההתמזגות של המלכות בבינה נושאת בחובה מטען סימבולי של מעבר מנערה בתולה לרעיה המסוגלת ללדת. או בשפה של העולם התיאוסופי, מספירת מלכות שהיא הפתח התחתון של מערכת האלוהות לקצה השני והעליון שלה, או בדימונים אחרים, מפתח הזיווג, הפתח התחתון של מערכת היכלות, כלומר מספירת מלכות, לקצה השני והעליון שלה, פתח הרחם, שהוא ספירת בינה, אליו נכנסות השכינה ונערותיה. ומתוך כך מתרחש תהליך ההולדה של השפע לעולם. המפגש הזה בין מלכות ובינה הוא רגע של חידוש בעולם כוונות התפילה. כי בניגוד לכוונות המוקדמות יותר בפרובנס ובגרונה, המכוונות בעיקר על ספירת תפארת או אל בינה, ובהמשכת השפע מעולם הבינה כלפי מטה, כאן כוונות תפילת 18 עובדות דווקא מלמטה כלפי מעלה, כאשר שבע יכלות מעלות את השכינה עד לעולם הבינה. ומתוך המפגש וההתמזגות הזו, נוצר היפוך, והשפע יכול להיוולד ולזרום אל העולם התחתון. תהליך ההתמזגות הזו של ההתקללות בתוך הבינה נוגע באופן עמוק גם במעבר בין מיסטיקה של אסתטיקה למיסטיקה של אירוס. בעוד ספרות היכלות הקדומה ראתה את הצפייה במרכבה בעולם המלאכים ובאל עצמו כפסגת השאיפות, חיבור היכלות הזוהרי רואה את האירוס, מעשה האהבה שמתוכו יוצא גם פרי ושפע לעולם כפסגת השאיפה המיסטית. וכך מתאר בעל היכלות את ההיכל השביעי. בהיכלה קיימין עינוגין ותפנוקין דרוכי והשתעשעותא דהשתעשע קודשא בריך הוא בגינתא דעדן. אך אי הוא תיעופתא דקולה ועינוגא דקולה להתחברא קולה כחדה, ולמהווה כל אחד קישורא דקולה וייחוד אחדה החכה. דקדשי פי כול הוא מתחבראן בשייפין להם, כל חד וחד כדכחז אלי. לייטלון תיעופתא ולייטלון עינוגא בר בייחודא דהיכלה. קולה החתליה. כד התחברות הדהכה התייחד בייחוד אחדה כדן כל נהירו דשייפין, וכל נהירו דאנפין, וכל חדוון כול הוא נהירין וחדען. זכאה חולקי אימן דיידה לסדרה סידורין, ולהתקנה תיקוני השתלמותה וליחדה ייחודה כדקייאות. רכים יהיו לאילה, רכים יהיו לטאטה. קודשא בריך הוא טבע בעיקרי בהאלמה ובאלמה דעתי והאוקינה. וכדן כל דינין וכל גזרין בישין מתעברין ומתבטלין מאלמה. סיכום המסקנות. בהרצאה הזאת, שנייה, אני אעשה גם סטופ שייר. בהרצאה הזו ביקשתי להראות כיצד קריאה של מוטיב והיכל השביעי בתוך רצף ספרותי יכול להעמיק את ההבנה של המוטיב הזה בחיבור היכלות שאותו אני חוקרת. ההתייחסות להיכל השביעי כנייר לקמוס, שמאפשר לבחון את תפיסת העלייה המיסטית, או את תפיסת העלייה של התפילה המיסטית, בכל אחד מן הקורפוסים, מאפשר להבין טוב יותר את התפקוד שלו בתוך חיבור היכלות פקודי בספר הזוהר. גם אם הייתה לחכמי הזוהר גישה אל הטקסטים הללו, כפי שכבר הראיתי, לא בטוח שיש כאן רצף היסטורי, אבל בנקיטת המתודה הספרותית והפמנומנולוגית, ויצירת טיפולוגיה של מוטיב, מאפשרת להעשיר, להעמיק ולהבחין בשימוש המיוחד שעושה בעל היכלות הזוהרי במוטיב הזה, ומתוכך להבין טוב יותר את האופן שבו הוא מעצב את תפיסת העולם שלו ואת היחסים בין מגיה, תיאורגיה ומיסטיקה של עליית התפילה. השאלה הבאה שעליה אנסה לענות במסגרת הדוקטורט שלי, ואותה אני גם רוצה לפתוח לשאלה בסיומה של ההרצאה, היא מה קרה בכל תקופה שבגללה נראה היכל השביעי כפי שהוא נראה? מדוע המוטיב הזה עובר שינוי? וכיצד השינוי שהוא עובר משרת את הקורפוסים השונים. את זה אשמח לשמוע מכם, בין אם באופן פומבי, עכשיו בהערות, או בין אם בצורה פרטית, במחשבות על הנושא. תודה רבה רבה על ההקשבה. תודה רבה לך, חיה. היה מעניין מאוד. הדגמת יפה מה המשמעות של דברים חדשים עתיקים, שהזוהר בהכללה רואה בה את עצמו. אין ספק שה...
מבנה של שבעת ההיכלות ובמרכזו ההיכל השביעי, מלווה אותנו לאורך שנים רבות, ממש אלפי שנים, ומעניין איך מאותם חוטים עתיקים נשזר כל פעם מתווה חדש, רעיונות חדשים, תוספות חדשות, אבל ההבדל הגדול, כמו שציינת, בחלקים הראשונים, בין אם זה ספרות ההיכלות, ובין קודם שירות עולת השבת שיש בשבעה ההיכלות, ובין אם זה ספר יצירה, ההיכל השביעי, אין את המוטיב האירוטי. האירוס נכנס אך ורק בספר הזוהר, וזה אולי אחד מהחידושים העמוקים שבו ביחס לקודמיו. את קראת לזה מיסטיקה של התאחדות כזו או אחרת, או מיסטיקה של יופי, אפשר לקרוא לזה בשמות שונים, אבל ודאי שמהחומרים העתיקים בונה בעל ההיכלות בזוהר מבנה חדש, בעל אינטרס חדש. תודה רבה לך, ובהצלחה בהשלמת הדוקטורט, בהנחייתו של פרופסור עודד ישראלי על חיבור היכלות פקודי בספר הזוהר. תודה רבה. אני רוצה להזמין את הדובר השלישי שלנו, עומרי ששה, הגיש לאחרונה את עבודת הדוקטורט שלו במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון, וכעת הוא עמית מחקר במכון שלום הרטמן. עבודת הדוקטור שלו עוסקת בקשרים שבין דרשה לעלילה בסיפורי הזוהר, והעבודה נכתבה בהנחייתם של פרופסור עודד ישראלי ופרופסור רונית מרוז. עומרי ירצה לנו עכשיו הרצאה שכותרתה ציטוט של גרשום שלום, מצפה אני למי שיסיר את האבק. גרשום שלום הוא מחקר סיפורי הזוהר. עומרי, בבקשה. תודה רבה, רחיה. אני מצטרף דבר ראשון לתחושות התרגשות והשמחה להיות כאן ולדבר בפניכם, ולתודות, צבי, תודה רבה שארגנת לנו את המרחב הזה ככה להיפגש, והלוואי שפעם הבאה גם בגוף, ותודה לך ולאלחנן על ההזמנה לדבר. אחרי אני רוצה לחזור לדברים שפתחת בהם, על הדור הרביעי, הדור הצעיר שמדבר בכנס. נזכרתי כשאמרת את זה ביום עיון אחר שנעשה לכבוד שולם, לכבוד יום הולדת ה-80 שלו, היה כמובן הרבה לפני זמני, אבל כונס אחרי זה לתוך הספר הרעיון המשיחי בישראל. אז בסוף היום שם שולם עלה לבמה וככה דיבר בשמחה על זה שצעירי הצון התאספו ובאו לדבר לכבודו. אז אם הם היו צעירי הצון, אז כמו שאמרת, אני צעירי של צעירי של צעירי הצון, ואני שמח לעמוד כאן כאחד מהצעירים האלה ולחלוק כבוד למורה גדול, למרות שלא הכרתי אותו בחייו. יום העיון הנוכחי, ככה נראה מהכותרת, חידושים בחקר הקבלה, מבקש להציג חידושים במחקר לאורו של שולם. אני בהרצאה שלי מבקש לעשות משהו מעט שונה, מבקש את סליחתכם ולהפוך את כיוון ההסתכלות. אני רוצה להציע להתבונן בעבודתו של שולם בעבר, מבעד להדשה המחקרית שמעסיקה אותי בהווה, כלומר מבעד לעיסוק בסיפורי הזוהר ובפואטיקה שלו, שזה הדבר שמעסיק אותי. אני מקווה שככה אני אוכל לשפוך גם אור כלשהו על שדה מחקר הזוהר ואופני התפתחותו, וגם על שולם עצמו וגישתו לצדדים הפואטיים והספרותיים של הזוהר. נראה אם אנחנו... אוקיי. מסך מלא, נכון? אוקיי, המצגת, רואים אותה עכשיו? בעבודה שלי על סיפורי הזוהר, שולם היה חברות הקבועה. כשעברתי על מאות הסיפורים שמופיעים בזוהר, ההערות של שולם בספר הזוהר האישי שלו תרמו לא פעם תובנות מחודדות ומעמיקות. לפעמים בהערה של מילים בודדות, שולם מצליח ללכוד מבנה ספרותי שלם, או לעמוד על השתלשלות של מוטיב בין כמה סיפורים. ניתן דוגמה אחת לכך. בדוקטורט עסקתי בהרחבה בהשוואה בין שני סיפורים זוהריים. הראשון לקוח מזוהר למגילת רות, והשני מפרשת תרומה בזוהר. שני הסיפורים יש להם אותו שלד סיפורי ואותו שלד דרשני, אבל הסיפור בפרשת תרומה הרבה יותר מפותח מהסיפור שבזוהר רות, והוא ארוך ממנו פי שניים. אז בזוהר שלו על פרשת תרומה שולם מאיר הערה מדויקת. כל הסיפור הנמשך והדרשות שבו בנוסח מקביל בדיוק במדרש הנעלם לרות. ברור לגמרי שהסיפור כאן מעובד ומעוקצה מתוך הסיפור שם, ולא להפך.
כל הפתיחתות נוספו כאן בעיבוד משוכלל ומתוך מאמרים אחרים בזוהר. זו תארה נהדרת, ובעצם כל הפרק שלי בדוקטורט הוא סוג של פיתוח של העירה הזאת, אבל אני חושב שהיא מדגימה גם את המגבלות של הקריאה הספרותית של שולם. הקשה שדרכה מתבונן שולם בסיפורי הזוהר ובפואטיקה הזוהרית, כאן ובמקומות אחרים, היא בדרך כלל ההדשה הפילולוגית וההיסטורית. שולם מפגין כאן רגישות ספרותית, אבל הוא בעיקר חותר לקבוע את היחס בין שני הטקסטים, מי מוקדם ומי מאוחר, וכיצד נוצר הסיפור המאוחר באמצעות שילוב של דרשות ממקומות אחרים בזוהר. כידוע, גם בשני הפרקים שלו על הזוהר בספרו זרמים ראשיים, שולם מתייחס לסיפורים מבעד לאספקלריה המחקרית הזאת, כדי לבחון כיצד נכתבו הסיפורים, מי כתב אותם, ובעיקר לחשוף את המעטה הפסאודו-אפיגרפי של הזוהר, ולהוכיח כי הוא פרי יצירתו של רבי משה דילאון. הנה למשל פסקה מייצגת מתוך העמודים האלה בספר. הסיפורים האלה, כותב שולם, נבנים באופן קבוע על פי דגמים מסוימים. כאשר מנתחים את צורתן הכללי של הטענות ואת המבנה הארכיטקטוני שלהם, מתברר שקטעים ארוכים נכתבו ברגע של התעוררות, ולפעמים אפילו תחת השראה של ממש. לאחר מכן, כאשר קרא המחבר מה שכתב, הוא ערך שינויים ותיקונים שונים בטקסט. כל פעם שחזרה כזאת מופיעה, מדובר כמובן בווריאציה דרשנית על אותו נושא, ולא בריבוי של מחברים שונים. גם כאן ניכר כי העין הספרותית של שולם מגויסת לתכלית הפילולוגית המובהקת. חשוב לו להדגיש כי הסיפורים שחוזרים על עצמם, כמו למשל במקרה שעליו דיברתי בזוהר תרומה, אינם מעידים על ריבוי מחברים, אלא יצאו תחת ידו של מחבר אחד. עוד דוגמה לדבר הזה היא המחקר המוקדם של שולם משנת 1926, שאלות בביקורת הזוהר מתוך ידיעותיו על ארץ ישראל. למעשה זה המאמר המקיף ביותר ששולם הקדיש להיבטים הנרטיביים של הזוהר, ובאופן ספציפי במאמר הזה לתיאור שיטותיהם של רשב"י ותלמידיו בין כפריה של ארץ ישראל התנאית. כבר משם המאמר ברור כי הדבר שמעניין כאן את שולם זה החידה ההיסטורית על מקום התחבקותו של הזוהר. הוא עושה זאת מתוך השאלה האם הכיר המחבר את ארץ ישראל הריאלית או לא. תמונה דומה עולה גם מהאופן שבו שולם דן בשפה הזוהרית ובארמית הייחודית שלו. המפעל הענק שלו לעיון בשפה הזוהרית, זאת הקרטסת שהוא שמר בשולחן העבודה שלו, מידע על גודל המאמץ שהוא השקיע בפיינוח השפה הזאת ובמסתריה, אבל גם כאן, מי שקורא את הכרטיסיות של שולם, רואה שכמעט תמיד לא מהצד הפואטי והספרותי, אלא הפילולוגי. אם אני חוזר לזרמים ראשיים, אז שולם כותב ככה על הארמית הזוהרית. הארמית של הזוהר מלאכותית לגמרי, התחביר הוא פשוט ביותר, כמעט מונוטוני. כמו בכל מקרה של שפה מלאכותית, הציון המיוחד של שפת המחבר מיוצג בשקיעות ובמבנים התחבריים הלא תקינים. עם כל השכלתו הרחבה היה מחבר הזוהר רחוק מלהיות פילולוג, והביקורת המודרנית יכולה ללמוד הרבה מניתוח הטעויות הפילולוגיות. העובדה כי שולם קרא את סיפורי הזוהר מבעד להדשה הזו, מוכרת לכל מי שקורא את מחקרי הזוהר של שולם, וגם היא נידונה פה ושם על ידי חוקרים. אבל בהרצאה שלי אני מבקש לעיין בממצא אחר, שהוא נדמה לי נדיר יותר, התייחסות מפורשת וישירה של שולם לקריאה של סיפורי הזוהר תוך שימוש בכלים מחקר הספרות. את זה אני מבקש לעשות באמצעות תעודה מעניינת שמפגישה באופן בלתי צפוי בין כלי המחקר הספרותיים לבין המחקר הפילולוגי ההיסטורי בשלב מוקדם למדי של חקר הזוהר. תעודה שקולו של שולם נשמע בה באופן ברור ומעניין. תעודה קשורה על הספר הזה, האור הנחשך, ערכים אסתטיים בספר הזוהר, מעט הסופר וחוקר הספרות מתי מגד, ספר שפורסם בשנת 1980. למרות שהספר הזה נכתב כספר פופולרי יחסית לקהל הרחב, הוא לא מפורסם כל כך. עבורנו, חוקרי הסיפור הזוהרי, הוא נקודת ציון משמעותית. כל סקירה מחקרית על מחקר ההיבטים הספרותיים של הזוהר, הספר הזה מוזכר ובצדק כניסיון ראשוני לדון באופן מקיף בהיבטים הפואטיים של הזוהר. בזמן פרסומו הספר לא זכה להתקבלות טובה, וביקורות נוקבות פורסמו עליו בכתבי עת ובעיתונות, והצביעו על נקודות החולשה שלו, וגם העלו טענה על שימוש לא הגון שמגד עשה בתרגומים של תשבי לזוהר. אני ממש לא מבקש לפתוח מחדש את הפרשייה ההיא, וגם לא לשפוט את טיבו של הספר של מגד. ברצוני להצביע על עובדה פחות ידועה, שהספר הוא עיבוד של עבודת MA לתואר שני, שכתב מתי מגד, כמעט 20 שנה לפני שפורסם הספר הזה, בשנת 1963. מגד היה סטודנט לא צעיר, בן 43 באוניברסיטה העברית, כשהוא כתב את העבודה הזאת, והוא הגיש אותה למורו, גרשום שולם.
עותק של העבודה הנשכחת הזאת שמורה באוסף שולם. הדבר המעניין הוא שלצידה שמורות גם ההערות ששולם כתב לעצמו כשהוא בדק את העבודה, זה נראה משהו כזה, וגם חוות הדעת הרשמית ששולם הגיש לרשויות האוניברסיטה על העבודה של מגד. יש לנו שיחה כתובה בין מגד לבין שולם, שמתעדת מפגש נדיר ומוקדם למדי בין שתי נקודות מבט שונות על סיפורי הזוהר. קריאה בדברי שולם על ממצאיו של מגד פותחת צוהר לתפיסתו של שולם את הזוהר ואת מחקר הזוהר, ובו בזמן מאירה משהו על מחקר סיפורי הזוהר ועל השינויים הדרמטיים שחלו בו בעשורים האחרונים. אז אני רוצה לפתוח ולהגיד כבר עכשיו, כמה וכמה מהטענות שמגד מעלה בעבודה שלו בשנת 63, חוזרות ונשמעות בלבושים שונים, בדרך כלל מפותחים ובשלים יותר, בשדה המחקר שנים רבות מאוחר יותר, עם התפתחות מחקר הפואטיקה הזוהרית. אבל בשעתו שולם סירב לקבל חלק מהטענות האלה, כך עולה מההערות שלו למגד, ובעצם השאיר אותה במחשכים למשך 20 שנה, או אולי אפילו יותר. אם נחזור רגע לזוג הסיפורים בהם פתחתי, בזוהרות ובזוהר תרומה, הרי שמגד דן בהם במסגרת פרק שלם, שמוקדש להשוואה בין סיפורי מדרש הנעלם לבין הסיפורים בגוף הזוהר, פרק שלא נכלל בספר המאוחר יותר, האור הנחשך, והוא כנראה הניסיון הראשון להציע ניתוח מקיף להבדלים הספרותיים בין שני הקורפוסים. מגד מביא כמה וכמה דוגמאות להתפתחות המוטיבים הספרותיים בין מדרש הנעלם לבין גוף הזוהר, אם כי כדרכו הוא לא מבליט את התפתחות התוכן הדרשני בין שתי השכבות. במקרה זה שולם דווקא מקבל באהדה את המסקנות של מגד, שעולות בקנה אחד עם ההשקפה ההיסטורית שאותה ביסס עצמו שולם על התפתחות הזוהר, כלומר על קדמותו של מדרש הנעלם. שולם מקפיד להדגיש שהדבר לא מערער על כך שמחברן של שתי השכבות הוא אותו מחבר, כלומר רבי משה דילאון. ככה כותב שולם, הוא מגד מראה יפה כיצד סיפורי הזוהר מאשרים את קו ההתפתחות הזאת מהמוקדם אל המאוחר, כן? כלומר ממדירה שנעלם לגוף הזוהר, בליבו של מחבר אחד, במידה שנמצאו סיפורים דומים מאוד בסביבות השונות, ואפשר להבחין בצורה הגולמית ובצורה המושלמת. מסקנותיו כאן שרירות וקיימות. כאמור, בשורה של מקרים אחרים, בהם טענותיו של מגד חורגות מן הקו המחקרי שהתווה שולם, או מפליגות להשערות ספרותיות פחות מקובלות, שולם מסתייג מהמסקנות. כך למשל, על התפתחות ספרותית של הסיפורים בתוך גוף הזוהר עצמו, שולם לא מוכן לשמוע. בכמה מקרים מגד מבקש לאתר תהליכים של התפתחות והבשלה של הסיפורים הזוהריים, לא פעם כשהוא מצביע על מתחים או סתירות בין הסיפורים, וככה מנסה להתוות איזה כיוון של התפתחות. דוגמה שהוא מעניינת לכך בעבודה של מגד, היא האופן בו הולכת ומתעצבת דמותו של רשבי בין סיפורים שונים, עד לסיפורי ההידרות, בהם לפי מגד דמותו של רשבי מופיעה בסי פיתוחה. זה כותב שולם, לא מצאתי כל הוכחה לתזה מרחיקת לכת זו על הבדלים עקרוניים בפרקי ספר הזוהר בכללו. על איזו סתירות מדובר כאן תמיד? והוא הדין לגבי בעיית איחורם של פרקי הזוהר המושלמים מבחינה ספרותית כגון ההידרות. בכמה מקרים נוספים שולם מסתייג מהטענה שיש מתחים וסתירות בזוהר, טענה שמגד מעלה אותה כמה פעמים, ומכך שניתן למצוא מגמות של התפתחות פנימית בין הסיפורים. אחת מההערות האלה של שולם חשובה לענייננו, כי לדעתי הוא מסגיר באיזה הנחת יסוד עקרונית שלו. שולם כותב, כל הנאמר מבחינה עקרונית על התפתחות הסיפור בזוהר, נראה לי ספרותי מאוד, ובלא יסוד. אני גם לא בטוח שמגד עצמו הצליח להוכיח את כל התזות שלו, ולפעמים הדברים שלו נראים ספקולטיביים, אבל כאמור לא מגד עצמו נמצא במוקד העניין שלי, אלא השקפה של שולם וההשפעה שלה על שדה המחקר. כל מי שמצוי במחקר הזוהר יודע כי התזות שמגד מנסה להביע כאן, הוכחו בהמשך הדרך, והיום חוקרים רבים מצביעים על סתירות ומתחים בתוך הזוהר, ומתחקים אחרי דרכי התפתחותם ועיבודם של סיפורים כמו שמגד ניסה לעשות. אחד הפתחים המרכזיים למגמות האלה הוא הנכונות לקרוא את הזוהר באופן ספרותי. אני מתעכב לרגע על ההנחה כאן של שולם, כי ספרותי מאוד הוא דבר שלילי או דבר מגונה, כביכול מנוגד למחקר ראוי. אני חושב שעוד נפגוש את זה בהמשך. אני רוצה קודם להעלות עוד שתי נקודות שבהן מגד קצת מטרים טענות של חוקרים על סיפורי הזוהר, ושולם מתקשה לקבל אותם. הראשונה היא ההיבטים המשיחיים בדמותו של רשבי בזוהר. מגד מצביע על המעמד של רשבי כצדיק קוסמי, ועל כך שבחלק מהסיפורים, סיפורי המסגרת, נרמז תפקידו בדרמה המשיחית.
הם ככה, למשל מגד מפרש את תיאורו של רשב"י כמרגלית שאורה יוצא לעולם, בסיפור מפורסם בהקדמת הזוהר, סיפור היציאה מהמערה של רשב"י. קולן כותב על כך בקצרה, פירוש מופרז מאוד של שורות בסיפור ההקדמה. דיבוי של פעילות האור הגנוז של רשב"י לביאת המשיח. אז כאמור, אנחנו בשנת 63, ורק עוד 15 שנים יהודה ליבס יכתוב את המאמר המכונן, המשיח של הזוהר, ואז ינסח באופן מעמיק ומקיף ופורץ דרך את ההיבטים המשיחיים שתמונים בעלילת הזוהר. 30 שנים ו-40 שנים אחרי העבודה הזאת של מגד, נעמי טנא ורונית מרוז ינתחו את אותו סיפור ממש מהקדמת הזוהר, ויצביעו על ההיבטים המשיחיים שבו, כמו שמגד ניסה לעשות. אולם הניסיון המוקדם הזה של מגד, שאולי בוסרים משהו, להצביע על האפשרות שהמסגרת הסיפורית של הזוהר מקפלת בתוכה רמזים משיחיים, לא צולח לעת עתה. נושא נוסף שמגד דן בו, שיש לי בו עניין מיוחד, זה הקשר בין סיפורי המסגרת של הזוהר לבין תוכן הדרשות. בכמה מקומות לאורך עבודתו, מגד מבקש להראות שיש קשר הדוק ופנימי בין תכני הדרשות המובעים בתוך הסיפור, לבין ההתרחשות העלילתית שמתרחשת במישור הסיפורי. כדוגמה אחת, אציין את ניתוחו של מגד לחטיבת רב מטיבטה בזוהר לפרשת שלח לך. זה סיפור, בעצם זה סיפור זוהרי ארוך שמתאר את מסעם השמימי של כמה מתלמידי רשב"י בעולמות העליונים. דמות מסתורית בשם רבי אליי מדריכה אותם בשיטותיהם בין העולמות, והם פוגשים בנשמות חכמים ולומדים מפיהם. אז מגד, בניתוח שלו של הסיפור הזה, מבקש לטעון שהעובדה שהדיונים שמופיעים בסיפור על הנשמה ושיטותיה בעולמות העליונים, נתונים בתוך מסגרת ספרותית שמתארת מסע כזה ממש, של נשמה בעולמות העליונים, כלומר התואם בין התכנים הדרשניים לבין המסגרת הספרותית, מייחדת את החטיבה הזאת, את רב מטיבטה, ומעניקה לאפשרות לדון בנושא באופן שאינו מתאפשר בחטיבות זוהריות אחרות. אני מצטט כאן עכשיו מתוך העבודה של מגד, וספרו בפרק זה על טיעון משמותיהם של החברים במרום, כאילו ביקש המחבר לממש את כל מה שהיה קודם לכן בגדר חלום עובר ומשאלה בלבד. אין זו כאן רק תחבולה ספרותית בלבד, המאפשרת לו לספר מה שלא יכול או לא העז לספר במקומות אחרים. הסיפור קשור קשר הדוק ואימננטי בעצם ההשקפות המובעות כאן על גורל הנשמה, על עליותיה וירידותיה. רק הודות לשילוב אימננטי זה של שני היסודות, זכו כאן אותן השקפות גם למבע עז ועשיר ומגוון יותר מבכל מקום אחר, וגם ליתר אחדות ותואם. אני הקדשתי את הדוקטורט שלי לשאלה הזאת ממש, על פעם של הקשרים בין העלילה לבין הדרשות בסיפורי הזוהר. ניסיתי להציע טיפולוגיה של סוגים שונים של קשרים, ולעמוד על המאפיינים שלהם ועל המנגנונים הספרותיים שבהם הם משתמשים. לגבי טיב הקשרים בחטיבה הספציפית הזאת ברב מטיבטה, אני חלוק על מגד, אבל עצם ההצבעה על הקשר בין העלילה לדרשה, ועל החשיבות של קשר זה, הוא מהלך מחקרי חלוצי של מגד, שפותח בהמשך הדרך על ידי חוקרים שונים. אבל גם כאן שולם מסתייג באופן עקרוני מהקביעות האלה, והוא כותב בהערותיו, כוונת המחבר שבשלב הסופי המבוגר של סיפורי הזוהר, יש מיזוג של המסגרת הסיפורית והתוכן הסמלי עד כדי הרמוניה ספרותית מפתיעה. אינני משוכנע, כותב שולם, שהוא צודק בניתוחה, ומפליגים כאן להשערות המצטריכות הנחות פסיכולוגיות. אז שוב שולם רומז כאן שמגד, במקום להשתמש בכלים מחקריים וביקורתיים, הוא משתמש במתודולוגיה בלתי מדעית, כאן הוא מכנה אותה פסיכולוגית ולאלו כינה אותה ספרותית. לצד הביקורת על טיעונים כאלו ואחרים של מגד, אני מוצא בדברי שולם הסתייגות עקרונית שחוזרת שוב ושוב. בדברים שלו ניכר המתח בין עבודה מדעית, שמשמעה לפי שולם פילולוגית והיסטורית, לבין עבודה בלתי מדעית, הכרוכה בקריאה ספרותית. זו הנגדה שלא מובנת מאליה עבורנו, אבל אני חושב שאצל שולם היא מעין הנחת יסוד, הקריאה הספרותית איננה מדעית. שולם מנגיד במפורש בחוות הדעת שלו, בין חלקה הראשון של העבודה של מגד, שבו, אני מצטט את שולם, מסקנות מיוסדות יותר על המחקר הפילולוגי וההיסטורי, לעומת הפרקים האחרונים של העבודה הזאת, שאני שוב מצטט, הם ניסיון של הסתכלות ספרותית שאינו ניתן להוכחה ברורה. אולי יותר מכל בולט הדבר בפסקת הסיום של חוות הדעת הרשמית של שולם על העבודה. על כן אני קובע שאני מוכן לתת לעבודה הזו את הציון טוב מאוד, אף על פי שאני מסתייג ממסקנותיה העיקריות.
רואה אני בעבודה זו מסע נכבדה וראויה לתשומת לב של סופר רגיש, ולא עבודת מחקר שתוכל לעמוד בפני כל ביקורת פילולוג. שולם ראה במגד סופר רגיש ולא חוקר של ממש. חלק מביקורתו מופנית ודאי כלפי סגנון הכתיבה של מגד, אבל לדעתי קריאה מבין השורות מעלה מתח עמוק יותר. שולם לא יכול היה לשפוט את העבודה האחרת, שכן הוא לא ראה את הניתוח הספרותי של הזוהר ככלי מדעי או מחקרי דיו. לפני שאמשיך, אני רק אגיד שמעניין לציין שגם מגד עצמו הפנים משהו מסוג השיחה הזאת, והוא מדבר על העבודה שלו ועל המניעים שלו באופן דומה, לפני ואחרי הגשת התזה לשולם, מגד כתב כמה מכתבים אליו, שנשתמרו בארכיון שלו, ובמכתבים שבהם מגד פונה למורי הנערץ, ככה הוא כותב לו, הם בעצם שורה של מכתבי התנצלות. מגד מצטער על כך שנטיותיו הספרותיות, ככה הוא כותב, הטביעו את חותמן על העבודה, ולכן היא לא מצטיינת באובייקטיביות מדעית. באחד המכתבים, מגד משער שלטעמו של שולם החוקר, משיכתו הפרועה והבוהמיאנית, כן, אלה מילים של מגד, המשיכה הזאת של מגד לזוהר, אלא נקודת מוצא מוצלחת לעבודת גם. דומה שבשלב זה של חקר הזוהר חסרה גם למגד וגם לשולם האפשרות, כי קריאה ספרותית בזוהר וניתוח היבטיו הפואטיים עשויים להוות כלי ביקורתי ומדעי ראשון במעלה להבין את עולמו הרעיוני של הזוהר וגם את התפתחותו ההיסטורית. אבל למעשה התמונה מעניינת ומורכבת אף יותר. אני רוצה להוסיף חוליה אחרונה למסע הזה שלנו ואיתה נסיים. בשלב יחסית מאוחר בקריירה שלו, בשנת 77, כאשר שולם מקבל את פרס ביאליק, הוא נושא דברים שאחרי זה התפרסמו בעיתון הארץ, ובתוכם עדות רבת רושם על משיכתו לתחום הקבלה. שולם מצהיר שם כי לצד המשיכה הברורה על השדה הפילולוגי, ההיסטורי והעיוני, הרעיוני שנקרד במחקריו, הוא נמשך גם לצדדים הפואטיים והספרותיים של ספרות הקבלה, אולם לא מימש משיכה זו. דברים מעניינים מאוד, אני מצטט אותם יחסית בעריכות. כתב שולם, מימיי נקלעתי בין שני כתבים שמשכו תשומת ליבי במחקרי הקבלה. הקוטב האחד, נקרא אותו הגלוי, היה העניין המדעי שהיה לי בספרותם של יודעי חן, או בעלי הנסתר, הן מהצד ההיסטורי והן מהצד העיוני ופילוסופי. כל תסבוכת זו קסמה לי והמריצה את כוח הדמיון ההיסטורי עד כמה שהיה לי. הקוטב השני של תשומת ליבי לא הובלט וניכר במידה שווה בפרסומי הרבים במשך יובל שנים, אם כי לא היה פחות חשוב בעיניי. כאן זה מעניין לענייננו, כוונתי לעניין שמצאתי בעולם האימג'נטיבי של בעלי הנסתר. הציורים, הדימויים והסמלים שצמחו על קרקע זו, או ירדו על הדרשות הללו בשפעת רביבים, נראו לי כרבויי משמעות פיוטית ולירית, השקולה כנגד משמעותם העיונית שנתתי ליבי על פי הנוחה. דימוי הפוטנציאל הפיוטי העצום שבקבלה, בעצם לשונה המיוחדת, לא פחות מאשר בשירתה ממש, מהווה תחום שכמעט עוד לא חדרו אליו ושמבטיח גילויים גדולים. קר נרחב נשמר כאן לבעלי יכולת של ניתוח אסתטי ולחוקי הספרות. תקופתי הנסתרת להגיע לכך לא נתמלאה ולא באה על סיפוקה. שולם מסיים שם את דבריו, אם יותן לי להביע משאלה בסיום דבריי, מצפה אני למי שיסיר את האבק המכסה על אמיתת פניהם ומסתיר את החיים הגנוזים שבספרים ויגלה את כל עומק השירה שבציוריהם. במבט לאחור על עשרות שנות המחקר שלו, שולם מעיד כי הוא נמשך אליהם הממדים הפואטיים של הקבלה, אבל לא הקדיש להם תשומת לב מחקרית כפי שהיה רוצה. דומה שהקוטב הראשון, ההיסטורי, העיוני, שאב את רוב מעייניו. שולם מתאר כאן תמונה הוליסטית יחסית של שני תחומים שמשלימים זה את זה ומרכיבים יחד את עולמו כחוקר. אבל אם הוא יותר לי להציע כאן גזרה שווה על דרך הדרשה, כמו שבתמונה ששולם החזיק על הזוהר, כי יצירה אחדותית שיצאה תחת קולמוס אחד, אנחנו מגלים סדקים, אי התאמות וצרימות, אני מבקש לטעון שגם בדמותו של שולם כחוקר, ההדשה הספרותית וההדשה הפילולוגית לא רק השלימו זו את זו באופן הרמוני, אני סבור שהערותיו של שולם על העבודה של מגד חושפות סדקים, פערים ומתחים בין שתי גישות אלו שהיו חשובות לו. המאמץ ששולם מכנה בדבריו במעמד פרס ביאליק, מאמץ מדעי, לא אפשר מבחינתו מאמץ אחר, ספרותי, שנתפס בעיניו, לפחות בשנים בהם ייצב את ליבת מחקרו, כלא מחקר, לא מדעי, לא מחקרי ראי. כפי שראינו, בשל כך היבטים שונים של הזוהר, אותם ניתן לחלץ מתוך הסיפור הזוהרי, כמו ההתפתחות הפנימית שלו, היבטיו המשיחיים, הקשר בין דרשה לעלילה ועוד, נותרו בשולי המחקר למשך שנים רבות.
אין לי אלא לסמוך על כך שהדורות שבאו לאחר שעולה מימשו את משאלתו ואת צוואתו באופן מלא, כמו שראינו אותה, והעמידו שדה מחקרי רחב שיכול להכיל יחד את הדרכים השונות. כך הופלו המחיצות בין הקריאה המדעית לבין הקריאה הספרותית באחת מהיצירות הגדולות של התרבות היהודית. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור עומרי ששה על הרצאה פוקחת עיניים. אני רוצה רק להזכיר ששלום התחיל את עבודתו באוניברסיטה העברית, בזה שהמשורר והסופר חיים נחמן ביאליק נתן עליו את דעתו בשעה שאגנון נפגיש בין השניים. הרי בברלין אגנון לקח את שלום לפגוש את ביאליק, ומאז נקשרו שלושת הלבבות האלה. ביאליק היה זה שהמליץ על שלום כמי שיכול לפתוח את מחקר הקבלה באוניברסיטה העברית, וכדאי לנו לזכור שב-1923, כשהתחילו לדבר על 23, 24, 25, לא הייתה דיסציפלינה כזאת בשום מקום בעולם. איש לא לימד קבלה, איש לא הייתה מחלקה לקבלה, לא היה מחקר קבלה. היו כמובן אנשים שכתבו על הקבלה, אבל לא הייתה שום מחלקה אקדמית שעסקו בה, ודווקא ביאליק המשורר ועגנון הסופר היו אלה שסללו את דרכו של שלום לאוניברסיטה העברית, ויש איזושהי סגירת מעגל יפה שהדור שלך והדור של מוריך, והדור של מורה מוריך, עוסקים הן בצד הספרותי והן בצד הפילולוגי-היסטורי. אלה שניים שנועדו ללכת יחד ולא להיפרד. וכל אחד יכול לתרום מהזווית שמעניינת אותו. התחלתי את המושב הזה ואמרתי שבמידה רבה, הזוהר הוא ספר הספרים, לא חלילה בהתחרות עם ספר הספרים הקלאסי שלנו, אלא במובן של ספר שמנביע קריאות אינסופיות, פרשנויות אינסופיות, יכולת שיג ושיח עם דורות שונים של קוראים וחוקרים ומפרשים מכל המינים ומכל העמים. יש בזה משהו מעשיר מאוד, כי אין אף ספר אחר שדומה לו מבחינת היבול הספרותי והמחקרי והפיוטי והאמוני והדתי. הרי זו תופעה שאין לה מקבילה. במובן הזה הזוהר הוא ספר הספרים, וכל אחד משלושת הדוברים המאלפים שלנו נתן לנו הזדמנות לבחון היבט אחר. נותרו לנו כמה דקות, צבי, אם אתה יכול לעזור לנו, או דורון עם השאלות, לקרוא את השאלות שמופנות לדוברים? השאלות לפניך, צבי? בשמחה, יש כאן שאלה ליונתן בן הראש. כן, תודה. בספרות תיקוני הזוהר, השאלה היא של, סליחה? אייל חיות. של אייל חיות, כן. בספרות תיקוני הזוהר שפיתחה מאוד את, את הדרשות הזוהריות, על שילוח הקן, מוצגת חלוקה משלושת של ביצים, משולשת של ביצים, אפרוחים ובנים, על פי דרגות הפרשנות השונות, ביצים הן בעלי מקרא, אפרוחים הן בעלי הלכה, ובנים הן בעלי קבלה. זו נראית כמו התכתבות ישירה עוד יותר עם הפירוש הנוצרי. גם כאן פרשנות הפשט מוצגת כמדרגה נמוכה שצריך להתקדם מעבר לה, כשפרשנות על דרך הסוד היא המדרגה הגבוהה. ההיפוך כאן הוא שדווקא בזכות פרשנות הסוד, האם לא משולחת אלא נותרת עם הבנים, האם לדעתך מדובר גם כאן בתגובה ועיבוד מודעים? יונתן, בבקשה, תעשה אנמיוט. כן, בבקשה. כן, תודה רבה, אייל. אני ואייל ממשיכים שיחה על העניין הזה, ואני מודה לו מאוד על השאלה. בקצרה, התשובה היא שאני חושב שבהחלט אותו הכלי הוא פורה מאוד, גם בהקשר של הראי"ה מאמנא ותיקוני הזוהר, שאגב, בשכבת הראי"ה מאמנא ותיקוני הזוהר, היא השכבה היחידה שאומנם צונזר בדפוסים, אבל בכתבי היד בכמה מקומות מופיע אזכור למשיח הנוצרי, וזה עניין שככה מחזק את הסיבה למודעות שלהם, למאבק הבין דתי. ובקצרה אני רק אומר שמה שמעניין בראי"ה מאמנא ותיקוני הזוהר הם שהם
משלבים את שני הקריאות, כלומר גם את הקריאה התיאוסופית של הבהיר, יחד עם ההקשר המשיחי, ויוצרים דרשות כלאיים מאוד מאוד מעניינות ומרתקות, אבל ככה מעבר לזה, זה לא כאן המקום להרחיב, אבל תודה אייל, ואני בהחלט סבור שהבחינה של האפשרות לתגובה לפרשנות הנוצרית מצויה לא רק במה שקרוי גוף הזוהר, מונח שהוא בעייתי בפני עצמו, אבל בוודאי גם בשכבות המאוחרות שאתה עובד עליהן, ותודה. תודה רבה. האם יש שאלות נוספות? נראה שלא. צבי, אתה רוצה להמשיך? אני רק רוצה להודות לשלושת הדוברים, ויהיו דברים מאוד מעניינים ומרחיבי דעת. אני מאחלת לכל אחד מהשלושה להמשיך במחקר ולגלות את עינינו בממדים נוספים של הספרות, השירה, הפיוט, ההיסטוריה, הפילולוגיה והדיאלוג היהודי-נוצרי בקשר לספר הזוהר. אני רוצה לומר שהמושב הזה נחתם, או צבי רוצה לומר משהו, אבל להזכיר לכולם שיש כעת הפסקת צהריים, ובשעה 14:00 מתכנסים שוב להמשיך בדיון בקבלת שפת. תודה לכולם, וצבי, בבקשה. כן, אני גם רציתי להודות לדוברים, וגם לרחל, גם לך, שאני רוצה לציין שאני חושב שאת המורה באופן ישיר או עקיף של כמעט כל האנשים שמשתתפים בכנס הזה, ואנחנו גם חייבים לך חוב בזה. אז כמו שרחל אמרה, אנחנו נתכנס שוב בשעת 14:00 למושב השלישי. להתראות לכולם, בטח. שלום, תודה רבה.